נדבר עכשיו על נושא של מתקף ותנע. נסביר מאיפה התחילו כל ההגדרות של מתקף ותנע, כי זה די חשוב להבנה של חלק מהתרגילים. חוק שני של ניוטון אמרנו ש-F שווה M. A זה דלטה V לדלטה T, קצב שינוי המהירות. העברנו אגפים, קיבלנו M דלטה T, M דלטה V. ואז הגדרנו מתקף, מכפלת כוח במשך זמן פעולתו. היחידות שלו, ניוטון כפול סקנד. מכפלת כוח במשך זמן פעולתו. מתקף הוא וקטור, יש חשיבות לכיוון. P, תנע, מכפלת מסה במהירות. היחידות קילוגרם כפול מטר לשנייה. בוא נשכוח, גם פה יש חשיבות לכיוון. שינוי בתנע, דלטה P, דלטה של MV, או M דלטה V. ואז בעצם לפי ההגדרה שלנו, מכפלת כוח במשך זמן פעולתו שזה המתקף, שווה לשינוי בתנע של הגוף. זה משחק בחוק שני של ניוטון. אפשר לראות הרבה תרגילים כאלה, שגוף יתנגש בגוף אחר, כתוצאה מזה יש לו שינוי בתנע, שינוי בתנע של הגוף, שווה למתקף שפעל עליו. אוקיי? הערנו הערת ביניים, שבגרף FT, אם זה נגיד כוח משתנה, אז הגרף FT, השטח זה מתקף. בגרף FT, השטח זה מתקף. ואם אני יודע את המתקף, אני יודע את השינוי בתנע. אפשר לשחק עם זה. אחרי שדיברנו על זה והראינו כל מיני דוגמאות שקשורות למתקף ותנע, ואני שוב מזכיר וחוזר ואומר 1000 פעמים, חשוב כיוון, בלי כיוון, הכל יכול פה ללכת לאיבוד. דיברנו על הגדרה של התנגשויות. דיברנו על כמה סוגים של התנגשויות או פיצוצים. התנגשות כללית. שני גופים נוסעים, מתנגשים אחד בשני, קורה מה שקורה וכל אחד הולך דרכו. בהתנגשות הזאת יש שימור תנע של מערכת. מתי יש שימור תנע של מערכת? כאשר לא פועלים כוחות חיצוניים על המערכת. ואז כתבנו, אם זה שני גופים, M1 V1, M2 V2, שווה M1 U1 ועוד M2 U2. כלומר, פה הגדרנו מה זה מהירות V1, זה מהירות של גוף אחד לפני. מה זה V2? מהירות של גוף 2 לפני. מה זה U1? מהירות של גוף אחד אחרי. מה זה U2? מהירות של גוף 2 אחרי. זה שימור תנע. בהתנגשות כללית אין בהכרח שימור אנרגיה. כלומר, יש שינוי באנרגיה הקינטית. שינוי באנרגיה הקינטית. כמה השינוי שווה? M1 U1 בריבוע חלקי 2 ועוד M2 U2 בריבוע חלקי 2. זאת האנרגיה הקינטית הכוללת אחרי ההתנגשות. פחות M1 V1 בריבוע חלקי 2 ועוד M2 V2 בריבוע חלקי 2. זאת אנרגיה קינטית אחרי. זאת אנרגיה קינטית לפני. השינוי זה דלטה E. אם אין שינוי אז זה 0. שימור תנע וקטורי. כל עוד אין כוחות חיצוניים. זה בהתנגשות כללית. התנגשויות מיוחדות, כלומר, כמו למשל התנגשות פלסטית. זאת התנגשות שלאחריה שני הגופים נצמדים ונוסעים ביחד. מכונית עומדת, במכונית נדבקת אליה ונוסעים ביחד. גוף עומד פה, בא מישהו דורק פלסטלינה, נדבקים נוסעים ביחד. בחור משחק כדורסל, רץ לצד הזה, בא אליו כדור מהצד הזה, נדבקים נוסעים ביחד. במקרה הזה U1 שווה U2 שווה ל-U. במקום לקרוא לזה U1 ו-U2, נקרא לזה U. יש שימור תנע. שוב פעם, וקטורי. M1 V1 ועוד M2 V2 שווה M1 ועוד M2 כפול U. מה יהיה? כלומר, אם ההתנגשות היא דו-ממדית, אז יש שימור תנע גם בציר X, גם בציר Y. כל עוד אין כוחות חיצוניים. ברגע שיש כוחות חיצוניים באחד הצירים, אין שימור תנע באותו ציר. שימור תנע בהתנגשות פלסטית. אין שימור אנרגיה, יש שינוי באנרגיה. אנרגיה קינטית מתבזבזת. לאיפה היא הולכת? להידבקות, לחור. דלטה E זה השינוי באנרגיה.
כלומר, M1 ועוד M2 כפול U בריבוע חלקי 2, זאת האנרגיה אחרי. פחות M1 V1 בריבוע חלקי 2, M2 V2 בריבוע חלקי 2. זאת האנרגיה אחרי, זאת האנרגיה לפני. זה השינוי באנרגיה המכנית הקינטית. נעצור רגע אחד.